אז ברוכים הבאים, וזו פעם ראשונה בסלון שלי, פרק 4. וככה עניתם לי באינסטגרם שאתם בעיקר שומעים את האודיו, אז הרשיתי לעצמי לרשום לי נקודות ולהציץ בהם יותר מהרגיל, כי ככה ממש חשוב לי לעשות את הפרק הזה מדויק, זה יהיה פרק קצר, ככה יורה עליכם את כל מה שאני חושבת על הנושא החם הזה. ואני אגיד שאני מצלמת אותו בתשעת הימים, יומיים לפני תשעה באב, וככה אומרים שבשבוע הזה אין כל כך ברכה בדברים שעושים, אבל אני הרגשתי קריאה לצלם אותו, ואחרי זה גם התחבר לי למה. הפרק הזה הוא על דייטים, על רווקות, על אמונה, על בחירות, ואין יותר מדויק מזה עכשיו, שהכי צריך להרבות בשידוכים ועוד מעט ט"ו באב, וככה לא סתם אני מצלמת כנראה את הפרק הזה. אז גם אם אתם לא רווקים וגם אם אתם כבר נשואים, יש פה פרק שבאמת מדבר על המעבר, קצת הסתכלות שונה. לי לא יצא הרבה לשמוע אנשים שמדברים על הנושא הזה מהנקודת זווית הזאת, אז תישארו ותגידו לי איך היה, ואם אתם רווקים אז אפילו אם ב1% שיניתם את ההסתכלות שלכם, אז איזה כיף ואיזה זכות להיות צינור לדברים האלה. ואם זה עזר לכם או שאתם מרגישים שזה ככה יכול לעזור למישהו, תעבירו, כי אתם לא יודעים מי יתחתן בזכות זה ומי צריך לשמוע ככה את הנקודות האלה. טוב, אז לפני שנתחיל, נעים מאוד, אני סתיו, והנשמה שלי בחרה בגלגול הזה לעזור לאנשים לחזור הביתה, לבית הפנימי והחיצוני שלהם, וזה הפרק הרביעי בפודקאסט שלי, ואנחנו ישר ככה נצלול, אוקיי? לפני 6 שנים היינו כבר 2 נשואים, וככה בבוקר בעיר אחד מישהי התקשרה אליי, אמרה לי שהפנו אותה אליי, כי היא יוצאת עם מישהו שחולה בסכרת, וככה היא התקשרה אליי כי יאיר בעלי חולה סכרת, והיא רצתה לשמוע איך זה ממישהי שממש חווה את זה ביום יום. אז אני אגיד בכנות שהייתי צריכה כזה לנשום עמוק, ושהשיחה הזאת מעצם קיומה הצבנה אותי, אבל באמת ככה נשמתי, וזה לא שאני לא מבינה את הפחד שלה, אבל אני ככה אסביר לכם ונצלול שנייה, ככה נשים את השיחה הזאת בצד ואז נחזור אליה, אוקיי? אז אני אסביר למה זה נגע בי. אני חושבת שהיום בעולם הדייטים יש תחושה שכולם חושבים שהם אלוהים, אוקיי? מה זאת אומרת? לנו יצא כבר לשדך 3 זוגות, לא יודעת איך אומרים. וברוך השם, זוגות מתוקים, ילדים, וכאילו זכות גדולה גדולה. ודי הפסקנו כי באמת עם הזמן התחלנו להרגיש שיש פתאום אמירות של כזה, מה, יצאנו לדייט אחד, הוא מרגיש שהוא לא סגור על החיים שלו, מה, סתיו, הוא לא מתפלל 3 תפילות ביום, איפה הוא היה בצבא, איפה הוא היה בישיבה. עכשיו עזבו, זה באמת לא קשור לדתיים, זה פרק שהוא בכללי על הסתכלות ואמונה, אבל כן, יצאנו הרבה גם בעולם הדתי שהכי מתבקש שיהיה ככה אמונה ולראות את אלוהים בתהליך, ולא, הכל זה למה ולמה, ואני לא יודעת איך זה באמת בעולם החילוני, אז אני אדבר רגע רק מהעיניים שלי, אבל באמת רואים כביכול אנשים דתיים, מאמינים, אפילו מאוד דוסים, ובאמת תסלחו לי אם אני הולכת להגיד פה דברים קשים, אין לי כוח לצנזר, ליפיף, אוקיי? אז באמת בקושי פגשתי דתיים בחיים שלי שבאמת מאמינים, אוקיי? כי אני יודעת זה אמירה, אני יודעת כן, לצערי אני כן חושבת שהם עושים מצוות, בסדר, חד משמעית, אבל באמונה אני מרגישה ששום דבר בהתנהלות, אוקיי? לא רואים אמונה, ממש, כאילו, אוקיי, בוא נתחיל. איך זה קשור לדייטים? אז למה היה לי קשה עם השיחה איתה? אז קודם כל אמרתי לה שסכרת זה באמת מחלה
שאומרת הרבה על הבן אדם. קודם כל, למשל אצל יאיר היא פרצה בגיל 12, והוא ממש ממש מנהל אותה, אוקיי? הוא מנהל אותה, אף פעם ההורים שלו לא היו צריכים לשבת לו פה, אף פעם אני לא, כאילו, אני מתביישת להגיד את זה, אבל אני לא יודעת לעשות דברים בסיסיים, כמו להזריק, כאילו, אני לא יודעת לעשות את זה, כי לא הרגשתי צורך, וזה אומר הרבה הרבה על הבן אדם, אוקיי? אם הוא מצפה שאת תדאגי לו ותנהלי לו את המחלה, זה אמור להדאיג אותך מסיבות אחרות, אוקיי? כי זה ממש לראות איך הבן אדם מתמודד עם קושי, איך הוא מתמודד עם אתגר, אם הוא משליך אחריות, אם הוא לוקח אחריות, כאילו יש פה הרבה דברים שהם מעבר. ואם הבן אדם לוקח אחריות ומספיק בוגר ועושה כושר ואוכל טוב והכל, אז אין סיבה שזה ישפיע יותר מדי על החיים שלך. ברור שבסוף יש השפעות, אוקיי? אני לא אכנס למה זה אומר להיות נשואה לבעל עם סכרת, אבל יש השפעות, אבל כמו שיש השפעות לכל דבר, אוקיי? גם לא מחלות, אוקיי? לכל תנועה בנפש, אצל כל בן אדם יש השפעות עלייך כבת זוג, והסכרת פה היא לא האישיו, אוקיי? אז זה דבר ראשון, שלמה השיחה הזאת ככה זה, ודבר שני, תקשיבו לזה טוב טוב. שאלתי אותה שאלה, קשה, נראה לי, כאילו לא יודעת מאיפה נפלתי עליה, אבל שאלתי אותה, אם את מתחתנת עכשיו עם פאקינג סיירת מטכ"ל, אוקיי? בן אדם ככה, איך שאתם מדמיינות, אוקיי? אין צ'ארמר כזה, בריא, עושה כושר, היה בכל הסיירות, התקבל, מצטיין, קצין, טטטטטטטה. אוקיי. מי מבטיח לך שעוד 2, עוד 3, עוד 10 שנים, או אפילו חודש אחרי החתונה, כאילו באמת כמה רואים סיפורים כאלה, הוא לא יקבל איזה מחלה? מי מבטיח לך? כאילו באמת, תסתכלו מסביב, אנשים באמצע החיים, צעירים, יפים, כאילו כל היום קופץ לעמודים באינסטגרם, אז זוגות מאלפים עם ילדים, וכאילו פשוט מתהפך להם החיים, וכאילו מי חותם לך שהוא יישאר בריא כמו שור, ואני פשוט חושבת שזה אשליה שיש לנו שליטה על משהו, אוקיי? וזה מתחבר כאילו עם האמונה איפה אלוהים בסיפור הזה. וכמו הבריאות זה בכל דבר, אוקיי? אם התחתנת איתו כשיש לו כסף, מי אמר שישאר לו כסף? ואין אנשים שפושטים רגל, אם התחתנת איתו והוא מתפלל 3 תפילות ביום, מי הבטיח לך שהוא ימשיך לעשות את זה? הוא לא יכול חודש אחרי החתונה להגיד לא מתאים לי? מה תעשי? מי חותם לך? אוקיי? ויותר מזה, תבדקו אותי עם אנשים שהם בזוגיות הרבה זמן, בסוף אנחנו אנשים, ותודה לאל, אנשים משתנים. ויותר מזה, גם את הולכת להשתנות, חמודה שלי. אני מסתכלת על התמונות שלי מהחתונה, מלפני החתונה, מהזוגיות, באמת, כאילו ממלא מקומות בחיים, אני באמת, אימא'לה, מי זאת? כאילו מי זאת ומי זה הוא, וכאילו באמת, אני לא מזהה את עצמי לפעמים. וכמו שאני לא יכולה להבטיח למי שאני מכירה, שאני הולכת להישאר בדיוק בגרסה שלי, תודה לאל, אז גם אני לא יכולה לדרוש את זה ממנו, אז כאילו, מה זה משנה המצוות, כאילו, ברור שאתם צריכים קו אחיד ובאבא, אנחנו נגיע לזה, אבל לפסול בדייט ראשון על זה שהוא לא מתפעל 3 תפילות, כאילו, בואי, מה את מכירה את הבן אדם? זה פגישה ראשונה. ואוי ואבוי אם נשאר בגרסה שלנו, זאת אומרת, אני גרסה הרבה יותר טובה של עצמי, כאילו אני אומרת, וואו, הוא זכה בלוטו, הוא כאילו לא חתם על זה והוא קיבל את זה, מדהים, וגם הוא, כאילו, אני אומרת, כמה דברים התפתחנו, השתדרגנו, שכאילו, חבל, הייתי מפספסת אם לא הייתי נותנת לזה הזדמנות. אז בואי נסגור את זה, די לחשוב שאתם אלוהים, אוקיי? אני לא צוחקת איתכם, זה ברמה שאני ובעלי שידחנו לא מעט זוגות, ואמרתי כאילו באמת היה לנו משבר עם זה, מכמה המצב הזוי היום, אשכרה מישהי, תקשיבו טוב, היא שללה, אוקיי? מישהו פשוט מתוק על זה,
שהיא שאלה אותנו שאלה, היא שאלה אותו שאלה, שכשהוא סיפר לנו אותה, אנחנו פשוט כאילו, באמת, נראה לי מאז משהו נסתג בי עם האירוע הזה. היא שאלה אותו, כשאתה לומד גמרא, ואתה סוגר את הגמרא, מי שלא רואה אותי ביוטיוב, סגרתי, שאתה סוגר את הגמרא, על מה אתה חושב? מה הדבר הראשון שעולה לך בראש? תגידי לי. תגידי לי. אני ביום עם אמוציות. לא יודעת, כאילו באמת, באותו רגע שכאילו אמר לנו את זה, איבדתי אותם, כאילו באמת, את חושבת שיש לך שליטה על המחשבות שלו? בקיצור, זו דוגמה קיצונית שככה, היה לי חשוב לתת אותה, כי כאילו, תבינו לאן זה הולך, אוקיי? אז חמודה, מתוקה, שחשוב לך שהוא לומד, כאילו, איפה האמונה הבסיסית באלוהים, איפה האמונה בבני אדם, איפה האמונה בזה שכאילו אנחנו לא אלוהים, ולא כל בן אדם שולט במחשבות, ברגשות, כאילו, בני אדם הם מורכבים. אז זה ככה. אז ככה, אני חושבת שהדברים היחידים שבאמת קריטי לבדוק לפני נישואים, זה שיש לך פרטנר, אוקיי? לי היה חשוב שהוא לא יהיה עלה נידף ברוח, אוקיי? כי בתור אחת שיש לה וואחד רוחות בחיים, הוא היה יכול להיבהל מאוד מהר, והיה לי חשוב שלא מכל שבת אצל המשפחה ולא מכל אירוע שקורה הבן אדם מתפלפ. ובאמת, לפני שהתחתנו, לאורך כל החברות, אז באמת ראיתי שהוא מצליח להחזיק מורכבות, ושהוא עבר דבר או שניים בחיים, ושהוא מבין שהחיים הם לא תותים עם קצפת. ודבר שני זה גם העניין של המשיכה, אוקיי? אבל גם שם, חברים, כאילו, הכל זמני. אף אחד לא אומר שהפרפרים שתרגישו עכשיו, כי זה משהו שצריך לתדלק, ושוב, אני לא אחזור פה על דברים שאומרים ותוכנים כל היום, אבל כן, זה משהו שלא להתעלף אם בפגישה שלישית את עוד לא נמשכת. כאילו, רגע, יש המון עולם רגשי, במיוחד לנו אנשים שאנחנו צריכות שנייה לפני להתחבר. יש פה כאילו הרבה עומק שאני חושבת שלא נותנים לו הזדמנות. ואני אגיד גם עוד משהו שלא כתבתי ועכשיו עולה לי ככה, שאיזה מישהי שישבתי איתה שאלה אותי, אבל מה כן חשוב, אוקיי? אז כן דיברתי פה על שתי נקודות, אבל היא אומרת לי, מה כן חשוב? למה לשים לב? כאילו אני מרגישה שהוא קצת לא כזה, אבל הוא קצת כזה, וזה אולי יבוא, וזה אולי ילך. ואני באמת חושבת אין לזה חוקים. זאת אומרת, תסתכלו על עצמכם, אוקיי? תסתכלו על החיים שלכם, תסתכלו על מה שחשוב לכם, אוקיי? כי יש היום הכל מהכל, סבבה? זאת אומרת, יהיה לך דוגמה לזוג שמסתדר חילוני ודתייה. יש זוג שהוכיח לך שאפשר לגור ברילוקיישן ושהוא יזרום איתך על זה, ויש אחד שלא יוצא מהארץ, ויש אחד שעובד להם לעשות טיול בקרוונים, וזה האורח חיים שלהם עם 7 ילדים, אוקיי? עכשיו תראי, תסתכלי על החלומות שלך, תסתכלי על הרצונות שלך, תסתכלי על האני מאמין שלך, ותביני על מה את יכולה שנייה להתגמש, ומה זה ממש אבני סלע בחיים שלך, אוקיי? זאת אומרת, אין מה לעשות, כי אני מרגישה שמחכים למושלם, לזה שגם יהיה לו זה, וגם יהיה מצחיק, וגם יהיה קליל, וגם יהיה רציני ועם עסק, וכאילו די, אי אפשר הכל. אני באמת מאמינה בשפע, ומאמינה שאפשר הכל, אני לא מאמינה שצריך להתפשר. אבל כמו שאת בן אדם עגול ושלם, ויש לך רגעים שעכשיו את בעלת עסק, אבל לא יודעים מה אם לא בא לך, וכאילו יש פה אבני דרך הרבה יותר חשובים. אז אצלי זה היה העניין הזה של באמת לראות בן אדם שהוא לא עלה נידף ברוח, שהוא לא נבהל מקשיים, שהוא מבין שהחיים מורכבים. עכשיו מישהי
וואלה זה לא החוויה שלה, אצלה חיים תותים, אין יותר מדי אקשן, בא לה כאילו, לא יודעת, מישהו שיטוף איתה את החיים, וכל היום יטוס איתה. אז כן, אל תקחי מישהו שהוא לא יוצא מהארץ, כי למה להיכנס לשם, אוקיי? וזהו, אז אמרתי לכם שזה יהיה יחסית קצר, יכול להיות שיהיה פרק המשך, אבל זה ככה כמה נקודות שבערו בי, ואני לא שומרת בפנים, אני יוצאת ובטוחה שזה יעזור למישהו. אז אם שמעתם את הפרק הזה עד לפה, והיה פה משהו אפילו קטן שנגע בכם, אתם לא יכולים לדעת איך שליחת קישוט ממה תעזור למישהו. אז אני אוהבת, ותודה רבה שהקשבתם עד לפה.